אנחנו כמעט מוכנים. אנחנו רוצים לחזור לנקודה שבה עצרנו בפעם שעברה. לאחר שהגדרנו את המומנט בעזרת המכפלה הוקטורית, אנחנו מטפלים בבעיה כללית של וקטור F אשר עובר דרך הנקודה P, אשר שיעוריה הם XP, YP ו-ZP. הקואורדינטות של P הם XP, YP ו-ZP. ואנחנו רוצים לדעת מה המומנט של הוקטור הזה, של הוקטור F, וקטור הכוח, ביחס לנקודה O, ראשית הצירים. יכולנו באותה מידה להתעניין בכל נקודה אחרת. אנחנו כרגע מתעניינים בנקודה O. מכיוון שזו הנקודה O, אנחנו צריכים להעביר וקטור מקום מהנקודה שביחס אליה מחשבים את המומנט, אל נקודה כלשהי על קו פעולת הכוח, והנקודה הטבעית היא כמובן הנקודה P. אילו היינו מדברים על נקודה אחרת, היינו מעבירים וקטור הזזה מהנקודה האחרת אל הנקודה P. ברגע שקבענו, הגדרנו את הוקטור הזה, בין אם זה RP או R מ-A ל-P, בזה הסתיים ההבדל. ומשם והלאה אנחנו צריכים לחשב את המומנט באותה צורה. אם כך, הוקטור F נתון על ידי רכיביו Fx, Fy ו-Fz, וניתן לרשום אותו בצורה וקטורית F שווה Fxi ועוד Fyj ועוד Fzk. הוקטור RP הוא XPi ועוד YPj ועוד ZPk כפי שאמרנו. המומנט של הוקטור F ביחס לנקודה O כוקטור על גודלו ועל סימנו מוגדר כמכפלה הוקטורית של RP קרוס F. וכדי לקבל את הוקטור הזה בצורה מפורשת, אנחנו צריכים לרשום אותו כדטרמיננט, שבשורה הראשונה מופיעים וקטורי היחידה IJK, בשורה השנייה הרכיבים של הוקטור הראשון XP, YP ו-ZP, ובשורה השלישית הרכיבים של הוקטור השני FX, FY ו-FZ. מישהו יודע מה התשובה? לא. מישהו חושב שהוא יכול להגיד לי מה התשובה? איך? מתוך חישוב הדטרמיננט. מישהו יכול לעשות את זה בלי חישוב הדטרמיננט? כן? מי? אני מניח שאם בכלל, אז מעטים, ומבין המעטים, אם יעשו את זה נכון, זה עוד יותר מעטים מקרבם. אבל בואו קודם כל נסתכל. אני לא שואל סתם, אני אגיע לזה, ואני רוצה לתת לכם את היכולת כן לעשות את זה בלי חישוב הדטרמיננט. אבל כרגע מה שאנחנו יודעים הוא לקבוע את המומנט כווקטור בצורה כזאת, וברגע שהוא רשום בצורה דטרמיננט, אנחנו גם יכולים עכשיו לרשום אותו בצורה מפורשת. נפתח את הדטרמיננט, אם נמחק את השורה של I ואת העמודה של I, נקבל את YPFZ מינוס ZPFY, מכיוון שמדובר כאן על מכפלות של כוחות וזרועות, ואנחנו רגילים לכתוב מומנט דווקא כוח כפול זרוע ולא זרוע כפול אורך, אז את זה נוכל לכתוב FZYP, מינוס זה שזה FYZP. אז נרשום, FZYP מינוס FYZP כפול I, ועוד סוגריים כפול J. ובסוגריים האלה אנחנו מוחקים שורה של J ועמודה של J. תאמינו לי שאת זה אני יודע. הייתי בשיעור ואני זוכר. אני יכול לרשום פחות J ולרשום את זה כפול זה, פחות זה כפול זה, או שאני יכול לרשום ועוד J ולרשום קודם את זה כפול זה, פחות זה כפול זה, נכון? הפכתי בראש את הסימן. FXZP פחות FZXP. אבל אני שמח שאתם מרים לזה. עכשיו, ועוד או פחות? ועוד. ועוד הסוגריים כפול K.
ועוד הסוגריים כפול K, מוחק שורה של K ועמודה של K, ורושם כאן FY כפול XP, FY כפול XP, פחות FXYP. בסדר? מתאים לכם? כן? למעשה, קיבלנו כאן וקטור M שיש לו שלושה רכיבים. רכיב MX כפול I, ועוד רכיב MY כפול J, ועוד רכיב MZ כפול K. כשמי הוא הרכיב MX? MX הוא הרכיב הזה. MX זה FZYP מינוס FYZP. MY זה הרכיב השני, FXZP מינוס FZXP. ו-FZ הוא FYXP מינוס FXYP. אז MZ, רכיב MZ, רכיב MX ורכיב MY של המומנט הזה. מי הוא המומנט הזה? זהו וקטור מומנט ביחס לנקודה O. כלומר, קודם כל אנחנו יודעים שזה וקטור קשור, נכון? הוא קשור לנקודה O, הוא קשור לנקודה O, המומנט הזה M בנקודה O, זה M ב-O, ויש לו שלושה רכיבים. מי הוא הרכיב MX? זה אתלו, זה MXI, אתלו בכיוון X. זה MYJ, והוקטור הזה הוא MZK. לוקטור הזה M יש שלושה רכיבים, MXI, MYJ ו-MZK. והוקטור הזה הוא וקטור המומנט M בנקודה O. השאלה כעת, האם אנחנו יכולים להסתכל על הביטויים האלה ולראות מה מסתתר מאחוריהם. בואו נסתכל למשל על האיבר הראשון, MX, שאומר שזהו המומנט שהכוח F גורם סביב ציר X. MY הוא המומנט שהכוח F גורם סביב ציר Y, ו-MZ הוא המומנט סביב ציר Z. כדי להבין יותר טוב את ההשפעה של הכוח הזה, השפעת המומנט שלו סביב הצירים, נוח לנו מאוד לפרק את הכוח לרכיביו. למעשה כבר פרקנו בלי להרגיש. עצם זה שכתבנו ש-F שווה ל-FXI ועוד FYJ ועוד FZK, אמרנו למעשה שיש לו רכיב FX בכיוון X, FY בכיוון Y ו-FZ בכיוון Z, וגם סימנו אותם כאן בכחול. מה אנחנו צריכים עכשיו? אנחנו צריכים את עזרתו של משפט וריניון, שזרקנו אותו בפעם שעברה ולא הבנו בעצם מה הוא קשור לעניין, אבל הוא קשור גם קשור, כי אמרנו במשפט וריניון והוכחנו שהמומנט של כוח ביחס לנקודה כלשהי שווה לסכום המומנטים של רכיביו ביחס לאותה נקודה. זוכרים? זה משפט וריניון. הווה אומר שאם אנחנו במקום הכוח F נתייחס עכשיו לשלושה רכיבי הכוח הזה, ל-FX, FY ו-FZ, ונחשב את המומנט שלהם ונסכם אותם, את התרומות שלהם, כאילו שמצאנו את תרומתו של הכוח F שהוא השקול שלהם, נכון? זה משפט וריניון. ללא משפט וריניון לא היינו יכולים לעשות את זה. מרגע זה, בזכות משפט וריניון, אנחנו יכולים עכשיו להתעלם מהכוח הזה ולהסתכל רק על הרכיבים האלה שבכחול. וכאן יש לנו תמונה הרבה יותר טובה והרבה יותר ברורה להערכת המומנט סביב כל אחד מהצירים. כי רכיבי הכוח האלה, הם, אחד מהם מקביל לציר X למשל,
והשניים האחרים ניצבים לציר. נכון? fx מקביל לציר x, ו-fy ו-fz ניצבים לו. אם נסתכל על ציר y, אז fy מקביל, ו-fx ו-fz ניצבים לו. מומנט סביב ציר יכול להיגרם רק על ידי כוח שהוא לא בכיוון הציר. כוח שהוא בכיוון הציר יגרום מומנט וניצב לציר. נכון? כי מבחינתנו, אם אני מתייחס כאן לנקודה על הציר, לנקודה הזאת, לנקודה הזאת במרחק xp, אם אני עכשיו אנסה לתאר כאן היטל על מישור yz, ובואו נסתייע בלוח הזה, וכאן אנחנו צריכים עכשיו את היכולת של המעבר מתמונה תלת-ממדית לתמונה דו-ממדית, ואני כאן רוצה לחתוך במישור דרך הנקודה הזאת, כלומר במרחק x שווה ל-xp, מישור מקביל למישור yz, ולהסתכל על מערכת הקואורדינטות yz. אז הנה ציר y, והנה ציר z, אני כאן נמצא ב-x שווה ל-xp, לכן אני עובר כאן גם דרך הנקודה הזאת p, גם היא נמצאת במישור הזה שחתכתי, כי גם היא נמצאת במרחק xp מראשית הצירים, והנקודה הזאת נמצאת כאן באיזשהו מקום, במרחק zp מכאן, במרחק yp מכאן. ואני רואה כאן את הרכיב fy ואת הרכיב fz, כאשר הרכיב fx פונה אליי. אני מתעניין במומנט סביב הציר הזה שזה היטלו. נכון? מומנט סביב הציר, הווה אומר מומנט שגורם לסיבוב במישור ניצב לציר. כיוון וקטור המומנט הוא כיוון ניצב למישור שבו מתרחש הסיבוב. כלומר, כדי לדעת מהו המומנט סביב ציר X, אני אצטרך לראות את המישור הניצב לו ואת המומנטים במישור הניצב לו אשר גורמים לסיבוב סביב הציר הזה. ומי הגורמים למומנט הזה? זה FY ו-FZ. נכון? איזה מומנט נגרם על ידי FY ואיזה על ידי FZ? קודם כל, אם ציר X פונה כלפי חוץ, אז מומנט חיובי סביב ציר X הוא מומנט שאנחנו נראה כאן את הסיבוב שלו כסיבוב נגד כיוון השעון. נכון? זה כיוון הסיבוב שנותן לנו את המגמה הנכונה של כיוון ציר X. ולכן השאלה שלנו, מי גורם לסיבוב נגד כיוון השעון? FZ, FZ עם הזרוע שלו YP, FZ עם הזרוע שלו YP, FZ כפול המרחק הזה YP, נותן לי מומנט נגד כיוון השעון. FY עם הזרוע שלו ZP, נותן לי מומנט בכיוון הפוך. מומנט שלילי, מינוס FY, ZP. וזה הגודל הסקלרי של המומנט סביב ציר X. נכון? ואם אני ארצה להפוך אותו לווקטור, אני אוכל לרשום שהרכיב MX שווה ל-MX כפול וקטור יחידה בכיוונו כפול I. כלומר, FZYP מינוס FYZP כפול I. אם תשוו את מה שקיבלנו כאן מתוך הסתכלות על מישור ולכן בעצם על חיבור וחיסור סקלריים של גודל המומנט, תראו שמה שכתוב כאן זהה לחלוטין למה שקיבלנו כאן כתוצאה מהחישוב המתמטי של הוקטור. מה ההבדל הגדול? ההבדל הגדול הוא שכאן ביצענו חישוב אוטומטי על פי כללים של מכפלה וקטורית ועל פי כללים של דטרמיננט, וקיבלנו תוצאה, ואין לנו כאן אפשרות לשפוט האם התוצאה הזאת נכונה או לא נכונה. ואילו כאן, אנחנו לא איבדנו קשר עם הבעיה שלפנינו. הסתכלנו על כל כוח בנפרד, כל כוח יכולנו לראות האם הוא גורם למומנט סביב השעון, או בכיוון מנוגד לכיוון השעון, או בכיוון השעון. וברגע שראינו שהציר הוא כך, וכיוון חיובי הוא כיוון נגד מגמת השעון, ידענו שלזה יש תרומה חיובית, ולזה יש תרומה שלילית, ויכולנו להגדיר מהי תרומת המומנט,
מהי תרומת המומנט של הכוח F סביב הציר הזה. באותו אופן, אם נחזור רגע לתרשים הזה, אתם יכולים לעזור לי גם לקבוע את גודלו של MY. כדי לקבוע את המומנט סביב ציר Y, אני צריך להסתכל כאן על FZ ועל FX, כי FY הוא בכיוון הציר, ולכן הוא לא יגרום מומנט, הוא יגרום למומנט במישור ניצב לו, שהוא לא יכול להיות כיוון הציר. FX, מי שקשה לו יכול להסתייע שוב בתמונה דו-ממדית, בהתל. מי שיכול לראות את זה בצורה המרחבית, יכול לראות שהכוח FX שפונה בכיוון X חיובי, הוא נמצא גבוה ZP מעל הציר. הגובה של הכוח הזה, המרחק שלו, מעל הציר, מציר Y, הוא ZP. כי הכוח הוא כאן, אבל אם תמשיכו את קו פעולתו, נקודת הדיקור שלו במישור YZ, מכיוון שהוא מקביל, גם היא תהיה ZP מעל הציר. והוא, עם הזרוע שלו, תורם למומנט כזה, כלומר שהוא מומנט חיובי. לכן FX כפול ZP נותן לנו תרומה חיובית. FX כפול ZP, שאתם רואים כאן. ואילו הכוח הזה FZ, שדוקר את מישור XY בנקודה הזאת, אז הוא כאילו פועל כאן, זה קו פעולתו, הוא וקטור מחליק על הציר הזה, יש לו זרוע XP, והכוח הזה, FZ כפול XP, נותן לנו מומנט כזה שמסובב בכיוון שלילי, לכן השפעתו היא מינוס FZ כפול XP, וזה האיבר השני כאן. בסדר? כן, אפשר לחזור על זה, ואפשר גם לתאר את זה אולי בתמונה דו-ממדית. אם אנחנו נעשה את ההשלכה על מישור XZ, אני מסתכל עכשיו מכאן ומשליך על מישור XZ, אז זה ציר X וזה ציר Z. כשאני מסתכל בכיוון הזה של ציר Y, והנקודה שאנחנו מטפלים בה, הנקודה P, אם אנחנו חותכים כאן במישור הזה, במרחק Y שווה ל-YP, אז אנחנו נראה במישור הזה את הנקודה P, אשר שיעוריה הם הגובה ZP, והמרחק הזה שהוא XP. זה ציר X. הכוח FZ פועל כלפי מעלה, FZ פועל כלפי מעלה, הכוח FX פועל בכיוון X חיובי, הכוח FX פועל בכיוון X חיובי כך. ולכן, מהו המומנט ביחס לנקודה הזאת? מהי המגמה החיובית של המומנט? המגמה החיובית, ציר Y פונה, הסתכלנו עליו כך, הוא פונה כלפינו, הוא פונה כלפי חוץ, נכון? אנחנו הסתכלנו כך דרך הציר. הציר פנה לכאן ועשינו היטל כזה. לכן, אנחנו מסתכלים על מומנט כזה נגד כיוון השעון, ואנחנו שואלים מי תורם תרומה חיובית, ואנחנו רואים ש-FX כפול ZP נותן לנו תרומה חיובית, FX כפול הזרוע שלו, ו-FZ כפול XP נותן תרומה שלילית. FZ כפול XP נותן תרומה בכיוון השעון שהיא תרומה שלילית. ולכן MY, הערך הסקלרי של המומנט סביב ציר Y, הוא הערך הזה. אז אני מבקש מכם לנסות בכוחות עצמכם גם לראות את התמונה הזאת על המרכיב השלישי MZ, ואני מקווה שזה ברור. ואם זה ברור, אז קודם כל אנחנו מבינים מה בעצם עושים רכיבי הכוח כדי לתרום למומנט הכללי, ולא עוד רק חישוב כזה וקטורי. כמובן שאנחנו מדברים כאן על מקרה מאוד מאוד בסיסי של מומנטים סביב צירי הקואורדינטות. ורכיבים קרטזיים שגם הם בכיוון הקואורדינטות. אבל למעשה,
אנחנו תמיד יכולים כל כוח לפרק לרכיבים בכיוון הקואורדינטות, וכל מומנט לפרק לרכיביו שהם בכיוון הקואורדינטות, ולכן יש לנו כאן בעצם דרך טיפול נוספת, חליפית לדרך הוקטורית, שעוזרת לנו לראות את הדברים. אנחנו נשתמש בדרך הוקטורית הרבה. נכון? אנחנו נשתמש בדרך הוקטורית הרבה. חשבתי שאתה אומר לו משהו אחר. אני רוצה עכשיו להתקדם צעד נוסף, ואם תורידו את מפלס הרחש, שיהיה יותר קל לכולנו, בבקשה. ואני רוצה עכשיו להתמקד במומנט הזה שקיבלנו. אז בואו נעבור כאן ללוח הבא, ונסתכל עכשיו על המומנט שקיבלנו. קיבלנו מומנט MO, אשר יש לו שלושה רכיבים, MO בכיוון X, או נקרא לו MX, MY ו-MZ. המומנט MO ניתן לרשום אותו על ידי סכום רכיביו MX ועוד MY ועוד MZ. או הערך הסקלרי של המומנט MX כפול I, ועוד הערך הסקלרי של MY כפול J, ועוד הערך הסקלרי של MZ כפול K. וזה המומנט בנקודה O. אם אתם זוכרים, בפעם שעברה אמרנו שאנחנו נטפל בחלוקת משנה של הטיפול במומנטים, במומנט ביחס לנקודה, במומנט ביחס לציר ובצמד כוחות. למעשה בנקודה הזאת אנחנו עכשיו עושים את המעבר ממומנט ביחס לנקודה O למומנט סביב ציר. אם הייתי צריך להעביר דרך הגוף ציר דמיוני שיפעל סביבו המומנט MO, באיזה כיוון הייתי צריך להפעיל את הציר הזה? ניצב למי? ניצב לוקטור MO. עוד הצעות? מקביל לוקטור MO. אני יכול גם לחזור על השאלה. קיבלנו, חישבנו את המומנט ביחס לנקודה O. תארו לעצמכם שעכשיו אתם מתבקשים, כל אחד מקבל רק הזדמנות אחת, לקדוח קדח דרך הגוף הזה בכיוון שהוא יחליט עליו, יעביר דרכו ציר, כשמבקשים שהמומנט סביב הציר הזה יהיה בדיוק שווה בגודלו למומנט הזה MO. באיזה כיוון הוא יקדח את הקדח? ניצב למי? ניצב ל-MO. מי חושב שניצב ל-MO? חבל שלא רואים אתכם במצלמות, חוץ מזה אתם מצלמים בגב, אז זה בסדר. מה? אינסוף? דרך O אני שואל. קדח שעובר דרך O, באיזה כיוון הוא צריך להיות? תראו, הכיוון צריך להיות הכיוון של וקטור המומנט. כי מה זה וקטור המומנט? וקטור המומנט הוא זה שמסובב, הוא מסובב במישור ניצב. הסיבוב יהיה סיבוב כזה, במישור הזה. וכדי שכל המישורים יצליחו באמת להסתובב כך, הציר צריך לעבור בכיוון הזה, נכון? המומנט הרי מתאר את ציר הסיבוב. והסיבוב עצמו מתרחש במישורים ניצבים לציר הזה. הרי מזה התחלנו. אם יש לנו משטח, לוח, שפועל בו כוח ויש בו נקודה, אמרנו שהמומנט ביחס לנקודה הזאת יעבור סביב ציר דמיוני, אמרנו, ניצב לנקודה הזאת. ווקטור המומנט יהיה בכיוון הציר הזה. אז הנה, קיבלנו כאן את כיוון וקטור המומנט, והוא צריך להיות בכיוון הציר הזה. לכן הציר הדמיוני צריך להיות כאן. נכון?
אני מקווה שהנקודה הזאת ברורה. תארו לכם שאנשים שלא יודעים כל כך טוב כמוכם מכניקה הנדסית, נתבקשו לענות על השאלה הזאת, והם היו מציעים כל מיני הצעות אחרות. ואחד מהם היה מציע, למשל, לקדוח את הקדח ב-O בכיוון ציר X. כאשר כל השאר נשאר אותו דבר, אותה מערכת כוחות פועלת על הגוף. איזה מומנט היה מסובב סביב ציר X? סליחה? אני שומע כאן סלט של MX, MY ו... סליחה? מה בעצם אומר המומנט MX? הוא אומר באותה מידה שזה המומנט שמסובב סביב ציר X, וזה המומנט שמסובב סביב ציר Y, וזה המומנט שמסובב סביב ציר Z. אם אנחנו ניקח שלושה מומנטים שונים, MX, MY ו-MZ, כל אחד עם אבא ואמא אחרים. אבא ואמא זה ה-R שלו וה-P שלו וה-F שלו, בסדר? וכולם, שלושתם פועלים כאן. השקול שלהם יהיה המומנט MO בכיוון הזה, ולכן הגוף ירגיש בסופו של דבר את הפעולה השקולה, הסכומית, וירצה להסתובב במישור ניצב לציר הזה, או סביב הציר הזה, שהוא בכיוון של MO. אבל כל אחד מהם הוא מומנט שמסובב סביב הציר שלו. המומנט בכיוון X, המומנט בכיוון X מסובב סביב ציר X, MX. MY מסובב סביב ציר Y. MZ מסובב סביב ציר Z. אם הייתי מעביר ציר רק בכיוון X, אם היה עובר ציר כזה, הגוף לא היה יכול להסתובב בניצב לציר, הוא היה צריך לקופף אותו, זה ציר קשיח. אני לא יכול לסובב כך בכיוון ניצב לציר. אני גם לא יכול לסובב סביב ציר Z בכיוון כזה, כי הייתי צריך לקופף את הציר. מה אני יכול לעשות? רק לסובב סביב הציר הזה. כלומר, האפשרות היחידה מכל המומנט הגדול הזה, זה לסובב רק בכיוון ההיטל שלו, בכיוון הציר. זאת אומרת שאם הייתי מעביר את הציר הזה, אמנם מערכת הכוחות בנקודה גורמת לגבי הנקודה O למומנט MO, אבל רכיב MY של, MY של המומנט MO לא יכול לסובב שום דבר, רכיב MZ לא יכול לסובב, רכיב MX יכול לסובב כי הציר הוא בכיוון X. נכון? זאת אומרת שאם באמת נתון ציר, אני צריך למצוא את ההיטל של המומנט על הציר, את ההיטל של המומנט בכיוון הציר, ורק ההיטל של המומנט בכיוון הציר הוא זה שיכול לגרום לסיבוב סביב הציר. נכון? אם יש לי נקודה ודרכה עובר ציר, ואני מחשב את המומנט בנקודה הזאת, המומנט בנקודה מגדיר לי את ההשפעה בנקודה הזאת, ובעיקרון אני מקבל וקטור מומנט כללי סביב ציר שמתאים לכיוון וקטור המומנט הזה. אם אני אילצתי את הציר, ואני אומר, אני לא קובע את הציר בכיוון וקטור המומנט, אלא בכיוון אחר, שונה, שאני החלטתי עליו, למשל כיוון ציר X, אז מי יסובב מהמומנט הזה בפועל את הגוף הזה? רק המומנט MX, כי רק הוא מסובב סביב ציר X. לכן אני יכול לחשב את המומנט סביב הנקודה O על הציר, אבל כשקיבלתי את המומנט הזה MO, אני צריך לשאול מה היטלו של המומנט הזה על הציר, כלומר, מהו הרכיב MX שלו, כי רק הרכיב MX הוא זה שמסובב סביב ציר X. הכוחות נמצאים על הגוף הזה. זאת מערכת קורדינטות בתוך גוף. וכאן היה הכוח F, שפעל דרך נקודה P, והמומנט של הכוח הזה ביחס לנקודה O היה המומנט MO שחישבנו קודם. אז אני יודע שאם הגוף הזה היה תפוס כאן בפרק נקודתי, כלומר, רק הנקודה הזאת תפוסה, אבל הגוף יכול להסתובב סביבה בצורה חופשית, איך הגוף הזה היה מסתובב? ואם אני מרגיש שאני מרים את הכל, סימן שגם אתם כנראה לא משתפים פעולה עד הסוף, אז בבקשה. אתה מסביר לו? הוא מסביר לך? תן לי להסביר לך. בסדר? אז אם הגוף הזה היה כאן ממוקם סביב פרק כדורי, והוא יכול להסתובב לכל הכיוונים, לא לזוז, אבל רק להסתובב סביב הגוף הזה, והפעלתי את הכוח פי בנקודה פי, המומנט שלו ביחס לנקודה O היה MO שחישבנו קודם, כיוון הפעולה של הוקטור MO היה הכיוון הזה שאני יכול למצוא לפי קוסינוסי הכיוון, כמו שאנחנו יודעים לטפל בוקטור,
ובסופו של דבר, אם הייתי כאן מפעיל מומנט קבוע, והגוף הזה היה נמצא בתנועה מואצת זוויתית, התנועה הזוויתית הייתה סביב הציר הדמיוני הזה, נכון? כן. אם עכשיו הייתי אומר, לא הפרק הזה, אלא דרך O אני רוצה להעביר ציר, והציר הזה יהיה בכיוון X, אז, ונקודה O היא נקודה על הציר. אז אמנם המומנט הזה רוצה לבצע שלושה סיבובים, רוצה לסובב סביב X ב-MX, סביב Y ב-MY וסביב Z ב-MZ. אבל סביב MY הוא לא יכול. כי אם כאן נמצא ציר והגוף רוצה כאן להסתובב, הוא צריך לקופף את הציר הזה, וזה ציר קשיח. אותו דבר סביב Z הוא לא יכול, כי אם הוא רוצה לסובב סביב Z, הוא חייב לקופף את הציר הזה והוא לא יכול. לכן האפשרות היחידה של הגוף הזה כרגע להסתובב היא רק סביב X. איזה חלק מהמומנט MO באמת מסובב סביב X? ההיטל שלו על ציר X. ולכן אני צריך לשאול איזה, מהו ההיטל של המומנט בכיוון הציר, כי הוא המומנט שמסובב סביב הציר הזה. לכן דרך הטיפול בחישוב של מומנט ביחס לציר, הוא לקבוע נקודה על הציר, לחשב את המומנט ביחס אליה, ואז קיבלנו את המומנט MO, ואז למצוא את היטלו של המומנט הזה בכיוון הציר. בדוגמה הפשוטה הזאת של ציר X שאמרנו, הדבר הזה מאוד פשוט ומאוד מוחשי. בחרנו את הנקודה O על ציר X, חישבנו את המומנט וקיבלנו MO, ועכשיו אני רוצה למצוא את היטלו של המומנט הזה MO על הציר. איך אני מוצא היטל של וקטור על ציר? אני כופל אותו בוקטור יחידה בכיוון הציר, נכון? כופל אותו בוקטור יחידה בכיוון הציר. זה ההיטל. מה אני מקבל? mxi.i זה mx, myj.i זה 0, mzk.i זה 0, ואני מקבל את mx. כלומר, קיבלתי את מה שציפיתי לקבל במקרה הזה, שזה הרכיב של המומנט בכיוון הציר. האם עד כאן יש משהו לא לגמרי ברור כדי שנוכל להתקדם בבטחה? אם כך, אני רוצה עכשיו ביחד איתכם לנסח את השלבים בחישוב מומנט סביב ציר. הנה נתון הגוף ונתון הציר, הציר NN. והנה הכוח F שעובר דרך הנקודה P. ואז נאמר, בואו נבחר בחר נקודה כלשהי, נקרא לה נקודה B, כלשהי B על הציר. בחר נקודה כלשהי P על ציר פעולת הכוח. ואז נגדיר את הוקטור R, R מ-B ל-P. קבע וקטור R מ-B ל-P. המומנט סביב הציר או אולי נכניס כאן שלב ד', שלב ד' מכין, קבע וקטור יחידה, n קטנה בכיוון הציר. אני קובע וקטור יחידה, נאמר בכיוון הזה, ואני יכול לבחור וקטור יחידה או בכיוון האחד או בכיוון האחר.
איך לקבוע וקטור יחידה, אנחנו יודעים. אם כך, בואו ננסה רגע לראות. בחרנו נקודה B כלשהי על הציר, בחרנו נקודה P כלשהי על ציר פעולת הכוח, קבענו את הוקטור מ-B ל-P, וקטור ההזזה, RBP, קבענו וקטור יחידה N בכיוון הציר, ואני עכשיו יכול לקבוע את הביטוי למומנט סביב הציר. קודם כל, המומנט ביחס לנקודה B הוא RBP, RBP, קרוס F. זה המומנט MB, המומנט שפועל ב-B כתוצאה מפעולת הכוח, ועכשיו אני צריך למצוא את ההיטל שלו על הציר, כלומר לכפול אותו בווקטור יחידה בכיוון הציר, לכפול אותו סקלרית. ואז אני כופל אותו סקלרית, ואני עושה את זה פשוט בפעולה אחת, כי אנחנו הרי למדנו את המכפלה הסקלרית המשולשת. ואז RBP קרוס F שנותן לי את המומנט ב-B, ודוט N שנותן לי את ההיטל שלו בכיוון הציר, הוא מגדיר לי את המומנט M על הציר NN. המומנט סביב הציר, אם כך, יהיה המכפלה המשולשת הסקלרית של RBP קרוס F דוט N. הוא רוצה לשאול, בבקשה. כן? תקבל את המומנט, לא, אנחנו לא מחשבים סיבובים, אנחנו מחשבים את הגורם לסיבוב, את המומנט. המומנט סביב הציר MN, NN. עכשיו, מהו המומנט הזה? תקבל הרי את גודלו הסקלרי. אנחנו כאן מהמכפלה המשולשת הסקלרית נקבל את גודל ההיטל. היה לנו וקטור, וכשם שבלוח הזה, כשם שכאן, אם תסתכלו כאן, כשם שכאן, ההיטל נתן לנו את גודל המומנט סביב ציר X, כסקלר, לא כווקטור, גם כאן נקבל את גודל ההיטל על הציר NN, ואם נכפול אותו בווקטור היחידה N קטנה, נוכל לקבל אותו גם כווקטור. בסדר? מה עשינו? בחרנו נקודה וחישבנו בעצם RBP קרוס F, שזה מומנט ביחס לנקודה, וקיבלנו כאן את MB, ואז שאלנו מהו ההיטל של MB על הציר, וקיבלנו מההיטל של וקטור מתקבל כסקלר, ולכן קיבלנו כאן את גודל ההיטל הזה, והיה, אם קיבלנו אותו חיובי, משמע ש... הכיוון של הווקטור הזה הוא בכיוון וקטור היחידה. אם קיבלנו אותו שלילי, משמע שהכיוון הוא הפוך לכיוון וקטור היחידה. את וקטור היחידה N הרי קבענו באופן שרירותי. אם היינו לוקחים וקטור יחידה בכיוון הפוך, היינו מקבלים את הסימן של ההיטל בסימן הפוך, כן. אנחנו צריכים לחזור למכפלה הסקלרית, וקשה לעשות את זה כל שיעור מחדש. אבל המכפלה הסקלרית, התוצאה שלה היא סקלר, נכון? זהו כפל סקלרי. התוצאה של המכפלה הסקלרית היא סקלר, ולכן היא נקראת מכפלה סקלרית. והתוצאה של המכפלה הווקטורית היא וקטור. אז מהפעולה הזאת קיבלנו וקטור, והווקטור הזה, דוט וקטור אחר, שהיא מכפלה סקלרית, נותן לי סקלר, נכון? אני חייב כאן אבל עוד הסבר נוסף כדי שהנושא הזה יהיה ברור לחלוטין. יש כאן נקודה שאני חייב עוד להתייחס אליה. אנחנו כבר הוכחנו בפעם שעברה שאנחנו יכולים לבחור נקודה כלשהי על ציר פעולת הכוח, כי תמיד נקבל שR סינוס בטא הוא המרחק D, אתם זוכרים? ולכן ההדגשה הזאת כבר מיותרת כי הוכחנו. אבל עדיין לא הוכחנו שאפשר לבחור נקודה כלשהי B על הציר. כי יכול לבוא מישהו ולהגיד, רגע, ואם תבחר את הנקודה B פסיק, אז אולי אני אקבל מומנט אחר. וזה טעון כאן הבהרה. אז בואו נניח עכשיו באמת שאנחנו רוצים
לראות מהו המומנט, מהו המומנט כאשר אנחנו בוחרים את הנקודה הזאת בפסיק. ואז אני צריך להעביר, ואז אני צריך להעביר את הוקטור R בפסיק P. ולכן המומנט, המומנט סביב הציר, ונקרא לו המומנט בסימן אחר, שאני לא יודע אם, אם המומנט הזה זהה בגודלו למומנט הזה, יהיה שווה ל-R B פסיק P, ל-R B פסיק P, קרוס F, דוט N. ואני רוצה להוכיח שהתוצאה הזאת של המומנט שווה לתוצאה הזאת, כדי שאני אוכל באמת להצדיק את הטענה הראשונה בחר נקודה B כלשהי על הציר. לשם כך, אני יכול כאן לסמן את הוקטור מ-B פסיק ל-B. הוקטור מ-B פסיק ל-B, R מ-B פסיק ל-B, שהוא וקטור הזזה בכיוון הציר. ולכן יש לו גודל ויש לו כיוון. נגיד שהגודל שלו הוא A, A יחידות, אז אפשר לרשום אותו A, N. כי גודלו A וכיוונו וקטור היחידה N. אני גם רואה במשולש הזה ש-RB בפסיק ועוד RBP שווים ל-RB פסיק P. לכן במקום RB פסיק P, אני יכול לרשום R B פסיק B ועוד R B P. אתם רואים כאן את המשולש. הוקטור הזה ועוד הוקטור הזה שווים לוקטור הזה. לכן אני יכול לכתוב שזה שווה ל-A כפול הוקטור N ועוד R B P. כש-R B P הוא הגודל שהיה לנו קודם. ואת זה נוכל להציב כאן. ולכן נרשום שהמומנט MN N בסימן פסיק יהיה שווה, במקום R בפסיק, אני יכול לכתוב A N קרוס F דוט N ועוד R בפ קרוס F דוט N. נכון? אני מציב במקום RB פסיק P את הסכום הזה, ולכן הסכום הזה קרוס F זה AN קרוס F ועוד RBP קרוס F. ולכן התוצאה תהיה כזאת. כשמה כתוב כאן? כאן כתוב אותו ביטוי של MNN. וכאן כתובה איזושהי תוספת. זאת אומרת, שכדי להוכיח ש-MNN פסיק שווה ל-MNN, אני צריך להוכיח שהתוספת הזאת שווה ל-0. האם מישהו רואה שהתוספת הזאת שווה ל-0? מי רואה? אפילו מרחוק רואים. אתה יכול להסביר? זה נמצא בכיוון, זה בכיוון של הציר, ולכן זה המומנט יהיה נמצא. כן, הוקטור N קרוס F נותן וקטור, נותן וקטור שניצב ל-N וניצב ל-F. הוקטור N קרוס F נותן וקטור שניצב למישור של N ו-F, לכן הוא ניצב ל-N. המכפלה הסקלרית שלו בוקטור N היא 0, כי אתם זוכרים, הרי את היתרון הזה ניצלנו לבדיקת הניצבות. וקטור שניצב לוקטור אחר, ההיטל שלו על הציר הזה הוא 0, נכון? קוסינוס 90. ולכן אתם יכולים לראות שהמרכיב הזה הוא 0, ולכן MNN פסיק שווה ל-MNN, ולכן אנחנו יכולים לבחור נקודה B כלשהי על הציר. לכן בואו רק לסכם את הדרך לחישוב המומנט סביב ציר. המומנט סביב ציר הוא תוצאה של המכפלה המשולשת הסקלרית, אשר מתקבלת מהווקטור RBP
קרוס F דוט N, כאשר RBP הוא וקטור מנקודה B כלשהי על הציר, אל נקודה P כלשהי על הכוח, הוקטור F הוא הוקטור F, והוקטור N הוא וקטור יחידה בכיוון הציר. עד כאן, תודה רבה.